אחים ואחיות יקרים, על הזמן שלנו עכשיו נאמר, עץ הרע אל יעקב וממנה יבשע. הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותנו לעולם. אני יודע שיש רגעים של פחד, יש רגעים שאנשים קצת נכנסים לחרדות. זה הזמן שבו אנחנו בעצם מראים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו איתך, אנחנו מאמינים רק בך. אין לנו על מי להישען. יש לנו את בורא העולם איתנו. הצבא עושה את מה שהוא יכול. החיילים שיהיו בריאים נלחמים בכל עוז ותעצומות. לצערנו הרב, יש לנו הרבה עבדות, אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. כשקדוש ברוך הוא אמר, כי תצא למלחמה על אויביך, אנחנו נמצאים במלחמה עכשיו. לא תירא מהם. לא תירא מהם. אנחנו עם שניצחנו את כל המלחמות שלנו. אנחנו עם בנים של אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו חזקים, אנחנו גיבורים. נכון, שמדי פעם הקדוש ברוך הוא מכה אותנו גם. נכון, אנחנו יודעים ליפול, אבל אנחנו יודעים גם לקום. אחרי השואה קמה מדינת ישראל. נלחמנו בכל כך הרבה מלחמות. כל כך הרבה קשיים עברנו בהיסטוריה של העם היהודי. אבל תמיד ישראל גבר. תראו, אנחנו חיילים, הקיימים. אנחנו פה, אנחנו מדינה משגשגת. אנחנו מדינה טובה. אנחנו, אחים יקרים, בנים של השם יתברך, בנים השם להתם, להשם אלוהיכם. קשה לי לדבר ברגעים האלה, כי עברתי יום לא פשוט. יום של תקווה ותפילה לבורא עולם. אני מבקש מכם לכל לשון של בקשה. המחבלים מנסים להכניס בנו פחד. אנחנו לא ניתן להם את זה. פחד בידיים שלנו. בורא עולם איתכם. בורא עולם אוהב אתכם. נכון שלפעמים הוא גם תופס אותנו קצת באוזן ומקשה עלינו. אבל אנחנו לא עוזבים את הקדוש ברוך הוא. זה הרגע שאנחנו יכולים אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. אין לנו על מי להישען. רק עליך. הפחד, חס ושלום, גורם לדברים לא טובים. אני מבקש מכם להרגיע את הילדים. הילדים, אין להם מספיק תובנות וחוכמה כדי לדעת להתמודד עם מצבים כאלה. אנחנו המבוגרים צריכים להפוא ולהרגיע אותם. אנחנו בידיים טובות. הקדוש ברוך הוא השתבח והתעלה שמול העד, נתן לנו צבא שמוסר נפש. הם מוסרים נפש במהלך כל השבת. באו אליי שאלות, ללכת, לנסוע. כולם יצאו בחירוף נפש. אנחנו ננצח. נכון שיש עבדות, אני יודע, זה קשה. זה לא הזמן הכי טוב שלנו. הרבה דמעות הורדתי היום, מכאב. גם עכשיו קשה לי לדבר, אבל אני מבקש מכם. דבר אחד, אל תיתנו למחבלים לנצח אותנו, להכניס בנו פחד. גבר ישראל, ישראל זה עם הנצח. אתם בנים של השם יתברך. אתם חזקים, אתם תשתלטו על הפחד, כי הקדוש ברוך הוא איתכם. הבוטח בהשם חסד לסובבנו. ברגעים האלה, המשנה בסוטה אומרת, אין לנו על מי להישען. על מי נסמוך? עדיין שוטרים וחיילים נלחמים כדי להציל בני ערובה. מה יש לנו לעשות? מה אנחנו יכולים לעשות? לזעוק להשם יתברך. לזעוק ולהתחנן לבורא עולם. לקחת ספר תהילים ולהתפלל על הפצועים, על השבועים, על החיילים שמוסרים נפשם עכשיו במקומות המסוכנים ביותר בעולם, כדי שבעזרת השם יתברך להציל עוד נפש יהודית, עוד נשמה יהודית בעם ישראל. אני מבקש מכם מכל לשון של בקשה. שאו עיניים לבורא עולם עכשיו. אל תברחו ממנו. זה הזמן שאנחנו מראים לקדוש ברוך הוא, אנחנו איתך, אנחנו סומכים רק עליך. רק עליך, בורא עולם. אנחנו אוהבים אותך ומתפללים. תנצלו את הזמן הזה ביחד, לחזק את הילדים, לחזק את המשפחה. לא עת לפחד עכשיו. הקדוש ברוך הוא אוסר על יהודי לפחד. כתוב את זה במלחמה. הרמב"ם אומר שמי שמפחד בשעת מלחמה, חס ושלום עובר בלאו מהתורה. לא תירא מהם. לא תירא מהם, כי עמך השם אלוהיך בכל אשר תלך. השם שומריך, השם צילך ליד ימיניך. זה דוד מלך ישראל אמר, גם כי אלך וגיא צל מוות, לא ירא רע, כי אתה עמדי. השם איתך, ומי שבוטח בהשם, מובטח לו שלא יעונה לו כל רע. זה הזמן שאנחנו מראים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו סומכים רק עליך. אנחנו נשענים עליך, אנחנו יודעים שאתה טוב. והקדוש ברוך הוא יודע את מחשבותינו. וברגע שאנחנו סומכים עליו, אנחנו מוגנים. זה הגנה טובה ביותר בתבל. צריך להיכנס לממדים, לשמור לכוחות הביטחון, בהחלט. אבל במקביל, את השמירה האלוקית. השמירה האלוקית שהיא השמירה הטובה ביותר בעולם. אחים ואחיות יקרים, בבקשה מכם. זה הזמן שכל אחד יקבל על עצמו איזושהי קבלה לכבוד השם יתברך. לטובת החיילים, שאנחנו כל כך מתפללים עליהם, שלא תיפול שערה משערות ראשם, לטובת אלו ששבועים שם, בבקשה. הדרך שלנו להציל אותם, זה דרך בורא עולם. קחו כמה פרקי תהילים, תנסו את הזמן הזה, להתפלל, לשא עיניים לקדוש ברוך הוא. אדם נבחן באמונה שלו ברגעים של קושי. וזה רגע שהקדוש ברוך הוא אומר, בוא נראה מי נושא עיניים אליי. מי להשם אליי? הקדוש ברוך הוא צועק, מי להשם אליי? חיילים כבר רצו. בשבת, קחו, תעזבו את המשפחות שלהם ורצו. באמצע הריקודים, עזבו הכל וינסו לכיוון עזה. אנחנו, בעורף, צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו איתך. וזה הזמן.
לא להיכנס לפאניקה. השם איתך, אין לך מה לפחד משום דבר. לסמוך על הקדוש ברוך הוא. להרגיע את המשפחות. לקחת אנשים מבוגרים שלא יודעים כל כך מה קורה. לעזור להם, להרגיע אותם, לאנשים החלשים, לאנשים שנמצאים במצב נפשי קיצון. לנסות כמה שיותר להשפיע על אנשים. בואו, נשים את מבטחנו על השם יתברך. אשליך על השם יאהבך, הוא יכלכלך. בואו נזרוק את זה על השם. את הפחדים, אין פחדים בלב. מה שיקרה איתי אני בידיים של אבא שבשמיים. מה שלא יקרה, שלא יקרה. אבל אני יודע שאני בידיים של בורא עולם. אני מברך את כל מי ששומע אותי, כל מי שרואה אותי, שקדוש ברוך הוא ישמור אתכם. במיוחד את צבא הגנה לישראל, אני מבקש מכם תתפללו עליהם. זה הכוח ספר תהילים. עכשיו זה הספר שאנחנו צריכים לצעוק ולזעוק להשם יתברך. תשמור על הילדים שלנו, תשמור על החיילים שלנו, על השוטרים שלנו, על כל אלו שנמצאים עכשיו במקומות אפלים, במקומות חשוכים. תגן עליהם, אבא שבשמיים. ובעזרת השם יתברך, אנחנו ננצח. אין לי צל של ספק בגבר ישראל. זו הבטחה אלוקית, לא שלי. אני סך הכל בן אדם. יש לנו הבטחה אלוקית וגבר ישראל. אני לא יעזוב אתכם, אמר הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שהוא לא יעזוב אותנו. נכון, גם במלחמת יום הכיפורים היה קצת קשה. אבל וגבר ישראל, אנחנו ננצח, ובעזרת השם יפלו ריבנו תחתנו תמיד. אמן ואמן.